פרק זין. כה הראני אדוני אלוהים, והנה יוצר גובי בתחילת עלות הלקש, והנה לקש אחר גזי המלך. והיה, אם כילה לאכול את עשב הארץ, ואומר, אדוני אלוהים סלחנה, מי יקום יעקב? כי קטון הוא. ניחם אדוני על זאת, לא תהיה, אמר אדוני. כה הראני אדוני אלוהים, והנה קורא לריב באש, אדוני אלוהים, ותאכל אל תהום רבה, ואכלה את החלק. ואומר, אדוני אלוהים חדלנה, מי יקום יעקב, כי קטון הוא. ניחם אדוני על זאת, גם היא לא תהיה, אמר אדוני אלוהים. כה הראני, והנה אדוני ניצב על חומת ענך, ובידו ענך. ויאמר אדוני אלי, מה אתה רואה עמוס? ואומר ענך. ויאמר אדוני, הנני שם ענך בקרב עמי ישראל, לא אוסיף עוד עבור לו. ונשמו במות ישחק, ומקדשי ישראל יחרבו, וקמתי על בית ירבעם בחרב. וישלח אמציה כהן בית אל, אל ירבעם מלך ישראל לאמור, קשר עליך עמוס, בקרב בית ישראל, לא תוכל הארץ להכיל את כל דבריו. כי כה אמר עמוס, בחרב ימות ירבעם, וישראל גלו יגלה מעל אדמתו. ויאמר אמציה אל עמוס, חוזה, לך ברח לך אל ארץ יהודה, ואכול שם לחם, ושם תנבא. ובית אל לא תוסיף עוד להנבא, כי מקדש מלך הוא, ובית ממלכה הוא. ויען עמוס, ויאמר אל אמציה, לא נביא אנוכי, ולא ונביא אנוכי, כי בוקר אנוכי, ובולש שקמים. ויקחני אדוני מאחרי הצון, ויאמר אלי אדוני, לך הנבא אל עמי ישראל, ועתה שמע דבר אדוני, אתה אומר, לא תנבא על ישראל, ולא תטיף על בית ישחק. לכן כה אמר אדוני, אשתך בעיר תזנה, ובניך ובנותיך בחרב ייפולו, ואדמתך בחבל תחולק, ואתה על אדמה טמאה תמות, וישראל גלו יגלה מעל אדמתו.